עוד באמצע השבוע, רק ב-1499 שקלים לזוג. ארקיע. את החדשות מביא לשידור רן שיר, ועד כאן, מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יאיר צהריים טובים, קטן בשתיים, יום רביעי בשבוע, מה שלומכם חברים, שעה שתיים וחמש דקות כבר עוד מעט. קר וגשום בחוץ, האמת יום חורפי ולא נעים, אני לא אוהב חורף, אתם יודעים, אני כל הזמן אומר כמה שאני כבר מחכה לקיץ. האמת שגם פה באולפן קפוא, נראה לי אווירה מדליק פה את המסגר, ברמי שעה 9 בבוקר ואני מת מקור. אנחנו נשתדל לעשות לכם את זה כמה שיותר מעניין היום, וגם היום נעשה את המקסימום שלנו. בן פורט, עורך התוכנית, הכין לנו תוכנית מעניינת ומרתקת לחלוטין. לכל מי שרוצה עוד לשידור, 0526-250-250, אני פה לכל דבר שרק תרצו. האמת היא שיש לא מעט נושאים מעניינים לדבר עליהם, אני רוצה כבר להתחיל. צהריים טובים לטל בנין, אלן טל, צהריים טובים. צהריים טובים, מה שלומך? מצוין, תודה. צהריים טובים ליוסי דורה, פרשן הפאנל. אלן יוסי. אלן. אתם יודעים, טל, אני חייב רגע שתף את המאזינים, אני בטוח שגם יוסי יודע את זה, אבל אני לא בטוח שטל מודע לעניין. אני לא איזה בליין גדול, ועד שאני כבר רוצה לבלות, אז אני, טל, אתה יודע, אני הולך לצריף לאחיך לגל. וכל פעם שאני יושב שם, אנחנו מעבירים חוויות על כדורגל. קודם כל, אני חייב לספר שגל מרתק אותי בסיפורים שלו. יוסי, יש לו סיפורים עליך שאתה לא מפסיק לצחוק, אתה על הרצפה. יש לו סיפורים על טל שכל פעם שהוא... חזרות של הפסטיגל? יש לו סיפורים על טל, אתה יודע שאני יושב מרותק, יוסי, ורק אני, אנשים, אתה יודע, הרי טל היה שחקן אדיר ושחקן גדול, אבל שאתה שומע את הסיפורים של אח שלו גל, אתה מבין איך הדברים האלה התחילו, יוסי, הדברים האלה לא באים סתם, זה לא קורה סתם נהפכים להיות מה שבאמת, בסופו של דבר. יניב, זה גם, אני מאמין שזה גם קורה לך, אני אגיד לך מה העניין הוא, כשאתה עסוק בקריירה שלך, אלה שסביבך, הקרובים אליך, הם רואים את הסיפור, הם רואים את הדברים מהצד יותר טוב, ויש דברים שאתה לא זוכר. נכון. שהם רואים את זה מהצד, הם מספרים לך את זה אחרי זה, אתה לא ראית אותם את הדברים, כי היית עסוק בעשייה. נכון. זה... אני אוהב את הסיפורים הקטנים, איך הדברים התחילו לפני משחקים, אחרי משחקים, אתה יודע מה, אבל על זה אפשר לעשות תוכנית שלמה, ואנחנו נעשה איזה יום אחד. טל, אני רוצה להתחיל איתך, אתה יודע, אנחנו יומיים אחרי הדרבי החיפאי, שעשינו פה שבוע שלם שלא הפסקנו לדבר עליו, וכגודל הציפייה, גודל האכזבה של כולנו. יש לא מעט ביקורות, גם על מרקו, גם על מימר, על ההרכבים. מה דעתך על הדרבי האחרון? קודם כל, ביקורות בצדק. אני חושב שהביקורות מוצדקות בהחלט. אני גם במהלך המשחק, כתבתי תוך כדי משחק ליוסי הודרה, אני לא חיכיתי לאחרי המשחק, שהמשחק פשוט שיימם. עזוב רגע עכשיו מי משחק באיזה תפקיד ובאיזה שחקנים בחרו. אני מדבר על מגמה של משחק, על מגמה של קבוצה שעולה למשחק כדורגל, ומפחדת לנצח, ומפחדת, לא רוצה להפסיד, אני לא יודע איך לקרוא לזה כבר. אבל גם אני חושב שמאמנים משפיעים, יש להם השפעה גדולה מאוד על, על מה שמעבירים לשחקנים במהלך שבוע. וכשאתה יכול לשחק, לא משנה עכשיו מערך, חמישה שחקנים, שלושה בלמים, ארבעה, זה פחות משנה במספרים, המגמה, אם המגמה לא התקפית, אם זה לא מגמה של ללכת לנצח, אתה רואה את זה גם על המגרש, זה בא לידי ביטוי. אין ספק, יוסי, אתה יודע, אני ואתה היינו בפרי גיים, באפטר גיים, היה לנו יום ארוך שם. אני רוצה להתקדם איתך טיפה קדימה, אכזבה מהדרבי ברורה לכולנו. הפועל חיפה עכשיו באיזשהו מקום, אתה יודע, זו תקופה של עונה שלמה, יוסי, אם היא לא עושה פלייאוף עליון, זו אכזבה ענקית. כן, לגמרי, הפועל חיפה גם לא תלויה בעצמה, אלא אם כן היא תנצח את באר שבע וגם את רעננה, ואז אנחנו נצטרך למחוא כפיים, והלוואי וזה יקרה. אבל מצפים לה שני משחקים מאוד קשים, ואם מישהו חושב שהפועל רעננה בעוד שבועיים זה משחק על הנייר שהוא קל, אז הוא טועה וטועה לחלוטין. צודק. אז הפועל חיפה גם שואלת את עצמה אותם שאלות, היא לא יודעת איך לקחת את הטקו הזה, אבל תשמע, צריך להגיד שהפועל ענק לדורון בנדור בפעם המי יודע כמה.
אתה יודע מה, אחד הפה, אני לא, לא, קשה מאוד לסתום לי את הפה, אתה יודע, אבל דורון בנדור הצליח לסתום לנו את הפה ובגדול, אבל הוא קרא, הוא קרא את הדברים נכון, הוא ראה את זה והוא עשה את זה בכל הכבוד לדורון. טל, אני רוצה להיכנס איתך רגע לעניין של שרון מימר. אתה יודע, הרי אני, זה ברור לכולם, שרון קיבל פה קבוצה שידיה הייתה שבורה מקצועית, אני חושב שגם בהפועל חיפה כבר פחות האמינו בעונה הזו, ווואלה, הוא הרים אותה קדימה, אבל איך שאני עוד סובב את זה, טל, בסופו של דבר, אם הוא לא יעשה פלייאוף עליון, זו אכזבה ענקית. בגדול, אני חושב שאנחנו צריכים לקחת את שרון מימר ולבחון את הדרך שהוא עבר בהפועל חיפה. זו קבוצה שהוא לא מכיר אותה, הוא מכיר אותה כמובן מהצד אולי כפרשן, אבל להגיע לקבוצה הזו ולעשות את מה שהוא עשה ברמת התוצאות, ברמת דרך המשחק, ברמת המשחק התקפי. לדעתי. אבל גם, אבל אני חושב עוד פעם, ואני חושב שדווקא בסיטואציה הזו, המאמנים לא צריכים לפחד על המקום שלהם, ולא לא צריכים לפחד על לא לתפוס את המקום בגלגל. אני חושב שדווקא בסיטואציה הזו, אני חושב קצת יותר תעוזה, אפשר לנצח משחקים, אבל הדרך חייבת להמשיך להיות דרך. ברגע שהמאמן מתחיל לחשוב על הכיסא שלו ועושה את שאר הדברים בצד, אז זה בא לידי ביטוי גם בנקודות ובתוצאות. אין ספק, אני, התחושה שלי בדרבי, האכזבה שלי בכל אופן, אתה יודע, אני יותר קרוב לעניין הזה של מכבי חיפה, האכזבה שלי הייתה ממרקו, שהוא לא בא באמת נצח את המשחק הזה, אני חושב שלא את הכלים האלו, מרקו עשה דברים נפלאים ועושה דברים נפלאים במכבי חיפה. יניב, כן. יניב, בוא, אני רוצה רגע שנייה לדייק, מרקו, אתה יודע, אנחנו מכירים, אני שחקתי יחד עם מרקו, בשורה התחתונה, מכבי חיפה, לנצח, זה לא משנה מה, מכבי חיפה רביעה מאחורה, ועם הרביעה, תמיד היו שני מגינים גם שמתקיפים. מכבי חיפה לא משחקת אף פעם, לא שיחקה עם חמישה. להפוך את זה למשהו שהופך להיות DNA של מכבי חיפה, זה קצת מגוחך בעיניי. אני חושב שזה צריך קצת, אתה יודע, לפעמים קצת לבסט. לא נגד כל קבוצה צריך לשחק בשיטה כזו. מכבי חיפה שומרים שחזרו, אתה יודע, ניצחונות זה בסדר. אבל בסופו של דבר, הקהל של מכבי חיפה רוצה לראות מגמה התקפית. מגמה של קבוצה שבאה ועולה לנצח. וזה לא משנה עכשיו אם זה ילדים, או אם זה יותר מבוגרים, או אם זה שילוב של גם וגם. מכבי חיפה זה קבוצה שבוא נגיד שזה המקום שלה. מכבי חיפה, לא משנה איזה מאמן, זה צריך להיות פחות או יותר המקום שלה, אבל את כדורגל, אני חושב שהיא חייבת לשפר אותו. אין ספק. דרך המשחק היא חייבת לשפר. טל, זה בטוח, אבל אתה צריך גם להבין. דברים שבאים ביום גם, טל. ברור, זה לוקח זמן. לא, יוסי, תאמין לי שיש דברים שגם קורים בשבוע. אני מדבר על מגמה, כשאתה בא עם אומץ ושאתה בא עם רצון לשנות ולהגיד, ולא חושב רק על הטוסיק שלך ועל הכיסא שלך ועל המשכורת שלך, אלא לבוא ולעשות שיפור. טל, אבל אני חושב, תאמין לי שזה חודר לכולם. אני חייב להגיד לך שאני חושב שבמקרה של מרקו, זה לא המצב. מרקו קיבל פה מועדון, טל, שבמשך שנים לא מוצא את עצמו. מועדון שבמשך שנים, משבוע לשבוע, הדברים נעשו ביותר גרועים, בבחירת האנשים, באנשים שנגעו פה במלא דברים, והוא הפך את הקרי על פיה. זה שהיום מכבי חיפה מסרגל בשיטת שלושת הבלמים, זה בהתאם לחומר שיש לך, וזה בהתאם לזה שככה אתה מפיק יותר. טל, מכבי חיפה לאורך שנים הייתה קבוצה פרוצה, הייתה קבוצה שכל כל פס וחצי מקבל את גול, היום מכבי חיפה היא אחרת. אני לא כל כך מסכים עם הדברים. אני חושב שמכבי חיפה בכל וריאציה ובכל עונה היא יכלה להיות במקום הזה. היא יכלה להיות במקום הזה. מה מכבי חיפה עשתה עד עכשיו? עשתה כמה ניצחונות, נכון, כל הכבוד לתוצאות שהיו, אבל בשורה התחתונה, כשאתה מסתכל על מכבי חיפה כמכבי חיפה, אני לא חושב שזה מה שהקהל מצפה לראות. נכון שהקהל מתנחם. טל, אבל אני חייב להגיד לך משהו. אבל, יניב, רגע, שנייה. אבל מה? כשאתה הגעת למשחק הגביע, שהיית צריך לנצח, לא ניצחת, וכשאתה הגעת לדרבי, מכבי חיפה רוצה כבר לנצח דרבי, סוף סוף. אז שיש לך הזדמנות לעשות את זה, שקבוצה עומדת מנגד ומפחדת, אז לך על זה. לך על זה. יכול להיות שבמשחק הספציפי הזה נכון, הוא היה צריך לבוא ולקחת, אבל אתה צריך להבין. אתה אומר מכבי חיפה כמכבי חיפה. זה טייטל גדול מדי וזה ענק. מכבי חיפה זה מועדון ענק, מי כמוני יודע את זה, אבל טל, אתה צריך להבין מה קרה פה בפנים לאורך שנים, ולא ביום אחד אפשר לתקן את זה. יוסי, אתה מסכים איתי שלא ביום אחד מרקו יכול לבוא ומכבי חיפה תהיה דורסת? זה לא יקרה. אני לא מדבר על לדרוס, אני מדבר על אומץ, אני מדבר על להראות לשחקנים שאנחנו, תראה, יש למאמן השפעה אדירה, למרות שמנסים לגמד את המאמנים בישראל, אנחנו מדברים על ליגה שהיא לא, אתה יודע, אתה לא הולך להתמודד מול קבוצות, שאתה אומר כל פעם, מכבי חיפה הולך, תסתכל על הקבוצות בישראל, תראה על הסגלים שקיימים בישראל, אנחנו מדברים על מכבי חיפה, חבר'ה, אתה מדבר איתי על מכבי חיפה, על סגל שכמעט לא נגמר של שחקנים, איזה סגלים יש לקבוצות? טל, אבל לא היה פה את הסגל הזה, תבין רגע, טל, יש פה חבר'ה של ילדים, שנייה, טל. טל, יש פה הרבה חבר'ה של ילדים שמשחקים היום, שהיו פה אנשים לאורך חודשים, שאמרו שהם בכלל לא ראויים ללבוש ירוק. והיום החבר'ה האלה, שאני ישבתי פה, שהיו פה הולנדים ומיליונים ורעש, ואמרתי, אלה החבר'ה שאפשר להוציא מהם לעשות איזה מהפכת צירים ולשנות. מכבי חיפה שינתה את פניה, ואני לא חושב, טל, שביום אחד, ה-DNA
ה-DNA הזה שאתה אומר את קבוצה התקפית ולשנות ולהביא, זה לא יקרה ביום אחד. אני מבין למה אתה מתכוון, אני יודע למה אתה מתכוון. אני אומר עוד פעם, אני חושב שאם אתה בתור שחקן ואני מגיע כמאמן, או אני הייתי שחקן והגיע מאמן, שמפמפם לי, לא בעשייה, אני לא מדבר איתך להגיד, לתת משפטי מחט וכותרות. אלא בשורה התחתונה הוא בא והוא מדבר על כל זה שהולכים לצליח את המשחק, וזאת המגמה, ואתה רואה באימונים איך שהמאמן יוצר דברים ועושה דברים כדי באמת לנצח את המשחק, אז אתה מגיע עם אמונה ועם רצון, וכל מה שאתה רוצה להכניס לשחקנים לתוך הראש, אתה מסוגל לעשות את זה. ברגע שאתה לא עושה את זה ואתה מעורר בעצמך, אז אתה לא מסוגל לעשות את זה. אז נכון, מכבי חיפה עשתה כמה תוצאות יפות וכמה ניצחונות, זה בסדר. אני יושב לראות את המשחק, אני מצפה לראות דברים אחרים. בסדר, גמור, אבל אתה... בטח שבתקופה הטובה שלה. אני חייב להגיד לך, מכבי חיפה הצוות את ההגנה שלה, לא הייתה קיימת פה הגנה, היו מגיעות קבוצות, אני לא משנה איזה קבוצות. אולי יוסי יעזור לי בעניין הזה, כל פס וחצי, מכבי חיפה הייתה פרוצה, מכבי חיפה איבדה הרבה דברים, אני חושב שברגע שמרקו הגיע, הוא שינה את זה, יוסי, זה אחרת היום. אין בעיה, יניב, יש תהליכים, תקשיב, יש תהליך, נכון, כל הזמן השתמשו במילה תהליך. מכבי חיפה עשתה בזמן קצר. אני לא חושב שמישהו משתמש פה במילה תהליך. רגע, אתה אומר לי שאי אפשר, אבל אני אומר לך, הנה אפשר. הנה, בתקופה קצרה, היא הגיעה למצב שהיא פתאום התחילה להגיע למקום שכבר קבוצה כמו הפועל חיפה כבר עשתה לה חשבון, למרות שהפועל חיפה ניצחה בשנים האחרונות. אבל מכבי חיפה, במקום למנף את ההצלחה ואת ההצלחה הרגעית, לקרוא לזה ככה, במקום למנף את זה ברכת לשלב הבא, היא חזרה עכשיו אחורה, במגמה. אגב, יניב, גם הקהל מרגיש ככה. שמה? שמכבי חיפה חזרה אחורה? הם קצת מבואסים מהדרבי, מהדרך, מאיך שהתנהל המשחק, את צורת ההרכב. יניב, אני שואל את השאלה. אתה לא הרגשת, יניב, אתה לא הרגשת קצת הרגשה חמוצה שיוצא רוקביצה, שמכניסים חלוץ ומוציאים חלוץ? קודם כל בטוח, מה זה, אני אמרתי את זה הרבה פעמים. אני... טל, תראה, אתה צריך להבין, אני את הדברים האלה אומר, ואני אומר דעתי באיך שאני רואה אותם, אין ספק שמבחינתי מכבי חיפה אתה צריכה להגיע לדרבי הזה, היא יותר יוזמת, יותר בטוחה בעצמה לבוא ולנצח, אבל כשאני מסתכל על התמונה הגדולה, ואתה לא יכול להתעלם ממנה, טל, עברנו פה שנים ותקופות של קטסטרופה, אני לא חושב שמועדון כל כך גדול כמו מכבי חיפה, ואני לא אכנס לך לכל הדברים שהיו מבפנים, היו מבחוץ, והיו הרבה, היו מלא, אולי יוסי יותר מודע כי הוא גם חי בעיר הזו. מרקו, בחודשיים, שלושה, ארבעה, חמישה, לא יודע כמה שהוא פה, אי אפשר כל כך מהר לתקן את זה, יש כל כך הרבה דברים מסביב שמפריעים לזוז, אני לא מצפה ביום אחד שמכבי חיפה תבוא ותפרק. זו ידעתי. יניב, אתה מדבר, יניב, כן. סליחה שנייה, כן. אני אמנתי בכמה קבוצות שתאמין כן. לי, מייחלות לתנאים שיש במכבי חיפה. מייחלות למתקני אימונים, מייחלות מתקני אימונים לא מביאים לך תארים. היו פה הרבה אנשים מקולקלים, הרבה אנשים מקולקלים. אז אני אומר, יש תנאים, ברמת התנאים, במה שאפשר לעשות, יש לך הכל. שחקנים, מה שאתה רוצה אתה יכול להביא, מה שאתה רוצה אתה יכול להחליף, לשנות בינואר ולהביא עוד. יש לך את כל הלגיטימציה. אז אני שואל אותך שאלה, טל. אתה יודע מה, אני שואל אותך שאלה. אז מה הייתה הבעיה כל השנים? למה כל השנים זה נראה כמו שזה נראה? למה אתה 20 נקודות ממכבי תל אביב, ולמה כל שנה אתה מתרסק בינואר, אם יש את כל הדברים האלה? אני פרשנתי חלק תקופה קצרה, חזרתי לאמן אחרי כמה זמן. נכון. יש הבדל בין עניין השיווק. אני חושב שמכבי חיפה עושה דברים שהם יוצאים מגדר הרגיל בכל מה שקשור. תקשיב, הקהל שלה מגיע בהמונה, ואני חושב שיש דבר לאח ורע במדינת ישראל, לתופעה כזו. אין דבר כזה, אין. הולכת וכושלת כל עונה, והקהל ממשיך ומגדיל את המספרים, זה לא קיים. נכון. ואני חושב שפה צריך לחשוב גם על הקהל, בגלל זה, אני מרגיש קצת לא טוב עם זה, כי אם אתה צריך לחשוב על הקהל, אתה צריך לחשוב על הקהל, והקהל מחכה לראות משהו מהקבוצה הזו, וסוף סוף הקבוצה הזו הולכת כל השנים שאתה מדבר עליהם, פתאום יש איזו תקופה קצרה שפתאום היא הצליחה, תמנפו אותה, תלכו עם זה עד הסוף. תלכו עם זה עד הסוף, הרי מה יש לפחד? גם ככה אם מכבי חיפה חושבת להחליף את מרקו בלבול, אז היא תחליף אותו. אם היא לא חושבת שהוא יכול להמשיך להוביל אותה אולי לעונת אליפות, אז הוא לא יהיה במכבי חיפה. אז מה יש לפחד? כל זמן שאתה נמצא שם, לך עד הסוף, לך עם כל הכלים שיש לך כדי לנצח משחקים, לא כדי לעשות נקודה או כדי לא להפסיד. זאת מכבי חיפה, יניב. זאת מכבי חיפה שאתה גדלת עליה, וזאת מכבי חיפה שאתה מכיר. נכון, זו מכבי חיפה שאני גדלתי עליה, שבאים לכל משחק בלי פחד. יוסי, אבל אתה יודע, אני רוצה... אני מנסה שטל ירד לסוף דעתי בעניין הזה, אני כל כך מבין למה הוא מתכוון. ירדתי, יניב, אני לא מונע מפחדים אבל. אני לא מעניינתי מה היה. כשאתה מגיע... אף אחד לא מדבר פה על פחדים, טל. אף אחד לא מונע פה מפחדים. כל אחד מביע את דעתו וזה בסדר גמור. לא, פשוט אני... לא אמרתי שאתה מונע מפחדים. אני רוצה שתראה את התמונה היותר גדולה, ושתבין מה היה פה לאורך זמן.
ואני לא מצפה, ואני אומר לך את האמת, נכון, רציתי לראות מכבי חיפה התקפית, רציתי לראות מכבי חיפה דורסת, אף אחד פה לא מטומטם ולא אידיוט, וכולנו יודעים בדיוק מה קרה פה לאורך שנים. בגלל זה אני אומר שאני מאוכזב, אבל וואלה, זה לא סוף העולם. כי מכבי חיפה, אני לא מצפה שתוך חודש-חודשיים, יוסי, אולי תעזור לי בעניין הזה, לא יכולה תוך חודש-חודשיים להיות מכבי חיפה שלפני 10 שנים. אז אני מבין אותך וגם מבין את טל. נכון. כי בסופו של דבר זה מתחבר. כי מכבי חיפה, כל מאמן שבא לפה והחליף אחד את השני, נכשל בסופו של דבר. מרקו בא, הצליח לייצר את ההגנה, הצליח איכשהו להחדיר אמונה באוהדים, אבל כמו שטל אומר, במשחקים החשובים באמת, במאני טיים, כמו שנקרא, גם בסכנין, שזה על הנייר ועל פניו משחק מאוד מאוד קל, בטח שמכבי גם באו במומנטום אדיר, הפסידו, ושלא יספרו לי סיפורים שגביע זה לא מטרה. אני חושב שמכבי חיפה כל שנה רוצה להגיע לתארים, וכשאתה בא לדרבי אחרי כל כך הרבה שנים, שהקהל שלך, אתה יודע, מקבל מכה אחרי מכה, דרבי, שנה אחרי שנה, אז אתה חייב ללכת ואיכשהו לעשות מעשה ולנסות לנצח בכל הכוח. מצד שני, אנחנו מסתכלים ורואים שמרקו, וואלה, באמת, עוד פעם, כמו שאני חוזר להתחלה, ייצב את ההגנה, קבוצה נראית הרבה יותר טוב, קבוצה, מבחינת קבוצה נראית הרבה יותר טוב. אז איכשהו, מה אני אגיד לך? אני פה... תראה, אני חושב שבאיזשהו מקום, הדברים נכונים פה, של כל הסוגיות וכל הדברים שונים הם נכונים. היום, בתקופה הזאת, בערך שמרקו קיבל את הקבוצה, עוד אפשר לעשות הנחות לדבר הזה. שנה הבאה, טל, הציפייה הייתה יותר גדולה. אף אחד במכבי חיפה לא יסכים שיהיה את ההפרש הזה ממכבי תל אביב. השאלה אם זה מספיק. השאלה אם זה מספיק, טל. יניב, בוא תחשוב על השנה הבאה. כן. בוא נחשוב על השנה הבאה. אוקיי. נגיד מכבי חיפה תהיה באירופה. מה יקרה אז? אז הם יצטרכו להתחיל את העונה מוקדם עם הסגל שקיים, ואז יכול להיות שזה לא יצליח. אוקיי, אם סגל... אוקיי, הכל יכול להיות. אני שואל אותך אם זה יספיק מה שיש היום. לכן אני אומר לך, שדנ"א של מועדון, יש הרבה מועדונים שלא מצליחים. אבל לבוא ולקחת את הקבוצה הזו ולהפוך אותה לקבוצה שהיא מפחדת, מכבי חיפה זה קבוצה דורסת, מכבי חיפה בבסיס שלה זה קבוצה שהיא מחפשת ב-2-0 לעשות 3-4-0 ולא להסתגר. מכבי חיפה לנצח תהיה והייתה קבוצה התקפית, קבוצה שקבוצות מגיעות לכיוון חיפה היו מפחדות, וזה הלך לאיבוד, יניב. דברים כאלה קשה מאוד להחזיר, וזה לא משנה מי משחק על הדשא, זה מגמה. זה מה שאני אומר, טל, בגלל זה אני לא ישבתי בדרבי הזה ואמרתי איפה השלוש וארבע, כי אני יודע שזה ייקח זמן, בדיוק מה שאתה אומר. אני לא מדבר ספציפית על המשחק, אני מדבר על בכללי, בגדול. יש דברים, הרי מכבי חיפה לא טיפול ליגה. אתה יודע את זה כמו שאני יודע מזה. גם אם היו תקופה מסוימת בתחתית וקרובים, מכבי חיפה לא טיפול, אז גם אם היא לא תיקח אליפות, תסתכל רגע על הליגה. כמה קבוצות היום מתמודדות לאליפות? אין, זה כבר גמור מזמן. אז אתה רוצה להגיד לי שמכבי חיפה מפחדת ממה? ממה יש לה לפחד? ממה? תסביר לי. לפי דעתי פחדו להפסיד עוד דרבי. אז מה שאני אומר, אבל ראית את זה, זה מה שאני אומר. זה בדיוק העניין, יוסי. ואת הפחד הזה שאתה מדבר עליו, זה הגיע לשחקנים, וזה מגיע לכולם, וזה מחלחל, וזה לא מכבי חיפה, סליחה. אני חושב שגם הפועל חיפה אחרי העונה שעשתה, הנה, תקח את ניר קלינגר כדוגמה. גם ניר קלינגר הגיע להפועל חיפה, היה חצי עונה כמנג'ר, אחרי זה הגיע כמאמן. גם הפועל חיפה שנים לא הייתה בפלייאוף, אבל ראית בעונה שלמה איך הוא הצליח לעשות ולהכניס דברים, אלמנטים חדשים, שהפועל חיפה פתאום הפכה להיות קבוצה דורסנית, לא אומר שהייתה ושלטה במשחקים, אבל פתאום היא הייתה הפכה להיות ווינרית, והלכה עד הסוף בליגה כמעט, וזכתה בגביע, אז זה מראה לך שכן אפשר. זאת אומרת, אתה אומר, טל, בסופו של דבר זה הכל עניין של תפיסה, ואיך רואים את הדברים, ומה המאמן משריש בחברו שלו. זה עניין של מגמה, זה עניין של מגמה. אתה יכול לשחק עם חמישה, אבל ששניים באמת תוקפים. ולא אחד תוקף, השני בכלל... תקשיב, אני אומר לך עוד פעם משפטונים. אני במילוצים, טל, אפשר לראות את האילוצים. איזה אילוצים? יוסי, תמיד, תקשיב, יוסי, תמיד. מבוקה לא יכול לשחק, ומבוקה זה כמו בשיטה של שלושת הבלמים. מבוקה מאוד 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 משמעותי. אני מאמין, אני לא נמצא במכבי חיפה כדי לראות האמונים, אני מאמין שיש מחליף למבוקה במכבי חיפה. אני מאמין שאפשר למצוא שחקן מהיר בקו ימין, שיוכל לעשות את העבודה שמבוקה עושה. אנחנו מדברים על מועדון שמדובר במכבי חיפה, אנחנו מדברים על עוד מועדון. זה לא חדרה שאולי צריכה לחפש רגע מי ישחק וכל מיני. מכבי חיפה זה קבוצה שיש לה את העומק. זה לא סיבה. מבוקה זה לא סיבה. אז אם מבוקה לא ישחק במכבי חיפה, אז מכבי חיפה נגיד הוא ייפצע. אז מכבי חיפה אין יותר התקפות מצד ימין? ברור לחלוטין. נכון לעכשיו, לא? יוסי, אני חייב רגע לעבור... זה מזכיר לי, יוסי, זה מזכיר לי את החיסרון של הבלם של באר שבע. של ויטור, מיגל ויטור. כן, מיגל ויטור. ויטור שפתאום זז הצידה, שהוא נפצע,
בבאר שבע לא מצאו אז מחליף ולא מצאו פתרון למשחק ההגנה. אותו סיפור, זה אותו דבר. חברים יקרים, שאלה אחרונה לסיום. יוסי, אני חייב לשאול אותך על שרון מימר. אתה יודע, אני פגשתי פה אוהדים של הפועל חיפה שאומרים לי, אם הפועל חיפה פלייאוף תחתון, הוא צריך ללכת הביתה. אני לא מסכים. גם אני לא מסכים. אני חושב שבסופו של דבר... בסופו של דבר הוא לקח את הקבוצה הזאת ממי קלינגר, קבוצה די פגועה. נכון. קבוצה שדיברו עליה שהיא הולכת להתמודד חזק מאוד בתחתית. הוא עיצב אותה, הוא עשה את הקבוצה די שמחה, עזוב את החודש האחרון, אבל עשה את קבוצת התקפה מצוינת. אני לא רואה סיבה שלך. אגב, אם אני לא טועה, יש לו... כן, טל. הוא גם האמת שמתאים להפועל חיפה ומתאים ליואב קץ ברמת האישיות שלו. חברים יקרים, בן פורט כבר לוחץ עליי פה על החלון שלנו. בן פורט יוסף. טל בנין, תודה, טל, אני מעריך את זה, תודה רבה לך. יוסי דורה, תודה רבה חברים, יום נעים שלכם. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. הורים, לא להרים ידיים. הוסיפו ירקות ופירות בחמישה צבעים לחיים בריאים. כוח הצבע מגיע מהטבע. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. אם אתם סובלים מהגב ומחפשים פתרון לכאבים, או אם אתם מועמדים לניתוח גב, ביום שישי נארח את רמי איסאווי, מטפל בכיר ובעל הקליניקה טווינה לונה, שיספר על פתרון טבעי ובטוח לבעיות גב קשות, ואתם מוזמנים לעלות לשידור ולשאול. המומחים, ברדיו חיפה, יום שישי ב3. איך זה שליברה יכולה לקצץ לכם את מחיר ביטוח הרכב אפילו בחצי? זה לא מבצע השקה, לא הטבת הצטרפות ולא עד גמר המלאי. זאת שיטת תמחור חדשה. למשל, נוסעים מעט, המחיר יורד. לא מה שציפיתם מחברת ביטוח, אה? ליברה, משנים סדרי ביטוח. כוכבית 6323. ליברה, חברה לביטוח בעם, כפוף לפוליסה ולתנאי החיתום של החברה. סגול טוב לחשיבה, ירוק זה לראייה, אדום ולבן ללב, כתום לחיסון דואג. יום יום פירות וירקות מכל הצבעים, ירוקים, אדומים, כתומים, סגולים, לבנים, כי כוח הצבע מגיע מהטבע. כן, פירות וירקות בחמישה צבעים לחיים בריאים. מגישים מועצת הצמחים ומשרד החקלאות. הרגע שהיא אמרה לך כן, הרגע שהבן שלך התגייס, הרגע שהנכדה שלך נולדה, הרגע שעמדת מול המראה וראית שוב חיוך מלא שיניים חדשות. אנחנו מרפאות דוקטור יגאל בלן להשתלות שיניים, ואנחנו גאים להיות שותפים לאלפי רגעים משני חיים. עצור לרגע, קבל החלטה ונחזיר גם לך את החיוך לחיים. 1-800-302-301. דוקטור בלן. ליברה, משנים סדרי ביטוח. חייגו כוכבית 6323. גם לחדר ההורים וגם לחדר הילדים. דלתות פנים מסדרת טופ. עכשיו במבצע ברב בריאה. דלתות בבית, בטוח לבריאה. כפוף לתקנון. נו, מהר, לפני שיגמר. מחסני השוק. קורנפלקס של אלופים, 750 תלמה, 2 ב-25 שקלים. מארז שוקויות וטה בשקית, 2 מארזים ב-25 שקלים. כפוף לתקנון. מחסני השוק. גם שברולט רקס מחכה לכם ב-7 סייל של שברולט מ-112,990 שקלים. 7 סייל של שברולט, 7 ימי מחירות מטורפים שפשוט אסור לפספס. לפרטים חייגו כוכבית 3505, כפוף לתנאי המבצע. יש מקומות רבים שמחכים בתור בשבילם. לביטוח הלאומי, הזמינו תור מראש. פשוט נכנסים לאתר הביטוח הלאומי ומזמינים תור לקבלת שירות בסניף במהירות ובקלות. שימו לב, באתר תוכלו לבצע גם מגוון פעולות רחב ובכך לחסוך את הביקור בסניף. ביטוח לאומי לצדך, ברגעים החשובים של החיים. דלתות בבית, בטוח לבריח. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, יואב בורוביץ', צהריים טובים, מה העניינים יואב? צהריים מצוינים, מה נשמע חברים? מצוין, לפני שקצת נדבר על הכדורגל האנגלי, הספרדי, דעתך על הדרבי החיפאי שהבטיח המון, ובסופו של דבר ישבנו בלי כלום. כן,
מה אתה אומר במשפט? אני חושב שזה היה פשוט אנטי כדורגל, ממש יכולת שממש מביישת את הכדורגל החיפאי, את שתי הקבוצות האלה, כל כך הגנתי, כל כך מעט ניסיונות הפקעה. מכבי חיפה, משהו שם, גם כשנראה שדברים משתפרים, משהו לא באמת מצליח להתרומם עוד בקטע של היציבות, של היכולת הטובה. ואני חושב שהרבה מאוד אנשים נותרו מאוד מאוד מוכזבים. בכלל, כמויות ה-0-0 בליגה שלנו, אתה יודע, יניב, בליגות הבחירות באירופה, כן. יש ממוצע של 1-12 משחקים, זה 0-0. אצלנו זה נראה לי 1-3-4 משחקים. איזה קטע. פשוט לא יאומן כמה 0-0 יש בליגה שלנו, מאוד מאוד חבל. אני חושב שאין שערים, בסופו של דבר חסרה איכות. אתה יודע, איכות שתכריע שערים, תעשה את ההבדל ותנצח משחקים. אבל עזוב, עזוב, בוא נלך קדימה. ערב בשעה 10, ריאל מדריד, מארחת את ברצלונה למשחק הגומלין בגביע. במשחק הראשון היה 1-1, היום מטורף מה שהולך להיות בברנבאו. לגמרי מטורף, משחק על כל הקופה, גביע. חצי גמר, גביע המלך, ריאל מדריד עושה 1-1, עושה את השער חוץ שלה, שמה את עצמה בפוזיציה שהיא באמת באמת יכולה לעבור את ברצלונה. בליגה הולך להיות הרבה הרבה יותר קשה, הרי יש גם קלאסיקו בסוף השבוע בליגה. נכון. אבל שם יש 9 נקודות הפרש, אז גם אם ריאל נגיד מנסחת, עדיין היא הרבה הרבה מאחורי ברצלונה, ומסי אנחנו יודעים בכושר פשוט מטורף. מה שהוא עשה בסביליה זה לא יאומן פשוט. זה לא יאומן, זה תצוגה היסטורית של מסי, השלושער והבישול, כל שער בצורה אחרת, כל שער יותר יפה מהקודם. ובאמת, למרות זאת, היום בברנבאו, אני לא חושב שריאל מדריד אנדרדוג. כי לא. ברצלונה שער השחקנים של החוץ ממסי לא ביכולת כל נכון, כך טובה. נכון. ושתי הקבוצות, בוא נגיד את האמת, שתי הקבוצות לא בעונה הכי טובה בהיסטוריה שלהם. נכון. אבל באיזשהו מקום שאתה מסתכל על ריאל מדריד, כאילו מתעסקים שם בהכל חוץ מכדורגל. פתאום הסיפור הזה עם בל, שכל הכותרות וכל הבלגן הזה, מה רוצים שם? מה זה הסיפור הזה? כן, כל הזמן טלנובלה שם עם ריאל מדריד, וזה גם חשבנו שאולי זה ייפסק קצת אחרי רונלדו, אבל זה לא נסתק, וגם הקבוצה יש לה פחות ברק, פחות איכות אחרי נכון. רונלדו. נכון, משהו אפור, ברגע שרונלדו וזידן הלכו, כאילו הברק והניצוץ, משהו נעלם שם. נכון. הם לא נכון, מעניינים, נכון. אני לא רואה אותם כבר, לא יכול לראות אותם. אני מודה. הם הרבה פחות, הם הרבה פחות מעניינים, ואחד האנשים שאמור היה להביא את הברק הזה, את היכולת באמת, הוולד קלאס הזה, זה גארת' בייל. אנחנו מכירים את גארת' בייל, שחקן מאוד מוכשר, שחקן עם יכולות מדהימות, גם טכניות, גם פיזיות, אבל גארת' בייל יש לו אופי, מאוד מסתגר, מאוד בעי, כאילו, אתה יודע, הוא לא מתחבר עם אף אחד, הוא לא מגיע לאירועים של הקבוצה, הוא כובש, הוא לא רוצה בכלל שיחבקו אותו, הוא כנראה רוצה לעזוב. שישחק טניס. כן, משחק גולף, משחק גולף כל היום. והוא באמת כנראה רוצה לעזוב, אבל לך לדעי מישהו שלמו את המשכורת המטורפת שריאל משלם. כן, מטורף. וגארת' בייל עדיין, לא לזלזל בו, עדיין שחקן מאוד מוכשר. שחקן על, אין ספק. שחקן על, שחקן שכבר הביא גולים במעמדים הכי חשובים בעולם. נכון, נכון. ויש את בנזמה, אבל אין לך את קריסטיאנו, אין לך את הסקורר הזה, וזה קשה מאוד לריאל, כי גם כשמשחק טוב, רגע, אבל אתה יודע, ברגע שרונלדו הלך פתאום בנזמה, שמע, בלתי ניתן לעצירה. נכון. הפתעה. אתה יודע, כל שנה מדברים על זה שאין להם חלוץ ורוצים להחליף, ופתאום בנזמה, תראה מה הוא עושה פה. בנזמה, אני תמיד החזקתי מבנזמה. תמיד מאוד החזקתי ממנו כחלוץ על. אני חושב שהוא גם חלוץ בלי אגו. לא היה אכפת, הוא גם אומר, כשרונלדו היה לצידי, רציתי שרונלדו יפתיע. רציתי לעבוד בשביל רונלדו, זה לגמרי התאים לי. אבל אסור לשכוח את היכולות של בנזמה, יש לו יכולות מאוד מאוד גבוהות. נכון. הוא יכול לעשות דברים, גם מהלכי סולו מדהימים וגולים מדהימים. ולכן המשחק היום מאוד מעניין. יש מאוד. יש לה יתרון ביתיות, יש לה עומק, אבל ברסה זה מסי. כן. ואי אפשר, אתה יודע, תמיד זה סופר מעניין, בטח במשחק כמו הארץ. לפני שאנחנו עוברים לצרות של סארי בצ'לסי, תגיד לי תוצאה היום בערב, ואתה לא טועה, וכל החבר'ה שלי אוהבים את התוצאות שלך. אני, תראה, אני חושב שצ'לסי טוטנאם עוד משחק. לא, רגע, אני אומר, לפני שאנחנו עוברים, על התוצאה ליום בערב, ברצלונה ריאל מדריד, אתה חייב לתת לי. התוצאה ברצלונה ריאל מדריד, אני חושב ריאל מנצחת 2-1. מה אתה אומר? וואי. טוב, תן לי פה לשום את זה, 2-1 ריאל מדריד. תגיד לי רגע, לפני שאנחנו עוברים לערב, מה שקרה בגמר הגביע בין סיטי לצ'לסי, חושב שסארי באותו רגע, זה אחת ההשפעות הגדולות שלו כמאמן. אין ספק, השפלה ענקית לסארי. תראה, אני חייב להגיד, מבחינת, אתה יודע, אמוציונלית, אני חושב שהרבה אנשים גם יזדהו עם השוער, עם קפה. שוער שנותן 119 דקות בלי לספוג,
ובא המאמן ואומר לו, לא, לא, אתה תרד עכשיו כי אני רוצה לשים מישהו אחר בפנדלים. אז הוא אמר, לא, אני לא רוצה, לא אכפק לי. והוא הלך, אתה יודע, מול ומבלי מלא, כן. מול כל העולם. הוא שילם כנס של 200 אלף פאונד, מיליון שקל, אבל לא אכפק לו, הוא אמר, אני לא יורד. אני חושב שכמה שאומרים שזה מהלך... רגע, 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 הוא שילם 200 אלף פאונד? כן. כנס? 200 אלף פאונד זה משכורת שבועית שלו. משכורת שבועית. 200 אלף פאונד זה מיליון שקל, זה לא מעט כסף, אבל הוא לא מושעה, הוא לא מושעה. אז זה מראה את הכוח המוחלש שיש לסרי במערכת. אין לו כוח, הוא איבד את זה, זה לא קיים. אין לו כוח, איבד לגמרי. אבל איך מאוד דוגמא צ'לסי מגיע למצב כזה שהדמות הדומיננטית ביותר, מי שצריך לסחוף את המועדון, על הכלום. נכון. תראה, רומן אברמוביץ' זה הדמות הכי דומיננטית, ורומן אברמוביץ' כבר לא באנגליה. רומן, משהו בנווה צדק, לא מעניין אותו כלום. כן, תל אביב, אתה יודע מה? תל אביב גמרה הרבה אנשים, גם את רומן היא גמרה, משהו הגיע לנווה צדק, הלך לאיבוד. נכון, ורומן אברמוביץ' מחפש למכור את הקבוצה, הבעיה היא שהוא רוצה כל כך הרבה כסף, הוא לא משיג בשוק, הוא רוצה 3 מיליארד פאונד, זה משהו מטורף. כי יש לו שם שטח ענק, זה לא רק הקבוצה, כל השטח שם שלו. יש שם שטח ענק, המתקני אימונים והכל, אתה יודע מה זה, זה נדלן ענק. נכון, נכון. צ'לסי, אף אחד לא יודע לאן היא הולכת, אף אחד לא יודע מה רומן אברמוביץ' החליט לעשות. זה לא שהוא לא משקיע כסף, הוא כן משקיע, קנה פוליסיק לשנה הבאה וזה, אבל בגדול יש שם איזושהי סוג של... שם בלבול, אני מרגיש שם כאוס גדול כזה, אתה לא יודע אם עדן עזר הולך, מה עם המאמן, יש שם בלגן מאוד גדול. אתה לא יודע מי מנהל את העניין, בדיוק כמו שאתה אומר, עדן עזר כל יום מתפרסם משהו אחר. נכון. אתה לא יודע מי הולך, מי בא, אם שרי נשאר, אם שרי לא נשאר. אולי הם יחזירו את אברהם. את אברהם? לך תדע. אולי פתאום אברהם ממונה, הכל יכול להיות, שמה אברהם אין לו יופתע משום דבר. אני רוצה להתקדם איתך רגע, תשמע, יש לנו פה את עמית לוי, מנהל החדשות שלנו, שהוא את ליברפול בנשמה שלו, ואני כל הזמן אומר לו שזה ייגמר ב-6-7 הפרש לסיטי כמובן. הערב עוד מחזור בליגה האנגלית, הכל כך מסכנת ומעניינת, בסך הכל הבדל של נקודה, אני בדעה שסיטי לוקחים בסופו של דבר. אני בדעה שלך, אני חושב שסיטי יותר טובים, בינתיים כי זה רק נקודה, וליברפול בתקופה כל כך לא טובה, לליברפול יש בעיה אחת קשה, חצי מהגולים שלה מגיעים מסלח ומאנה. כסלח ומאנה לא בסיס להם, אין מי שייתן גולים בליברפול, זה כבר הרבה משחקים. אם מישהו לא יעשה שם איזה פריצה, יתחיל לתת גולים, יתחיל לתת פישולים חוץ מסלח ומאנה, שגם אתה צריך שהם יחזרו לפורמה, נכון. ליברפול לא תיקח לליפות. סיטי כבשה 15 גולים יותר מליברפול בעונה. זה המון, המון. סיטי כובש את 2-3 כל משחק, ולכן אני חושב שסיטי פייבוריטית, אבל עדיין יהיה מרוץ מאוד מעניין. יואב בורוביץ', יקירנו, תודה רבה לך. אנחנו צריכים להתקדם. אחלה יום. ביי, בורוביץ', תודה רבה. בן פורט, מה העניינים? צהריים טובים. מה נשמע? הכל בסדר, הכל בסדר. הכנת לנו כותרות מעניינות? כן, תראה, דיברתם על צ'לסי, ריאל, ברסה, אז איך לא נמשיך עם קבוצות גדולות. יאללה, בוא תחדד את העניין. יאללה, אתמול היה גביע המדינה פה. ואין כמו לדבר באותה נשימה על צ'לסי, ריאל וברסה, ובני יהודה. זה הכי מצחיק שהכרתי בחיים שלי. אני פה, הרמתם לי, אני כל הזמן הזה חושב על איך אני עושה את הקישור בין ריאל לברסה לבני יהודה. אמרתי, אתה יודע. לך מותר הכל. יאללה. אני שותק, דבר. אז רק נזכיר את התוצאות של אתמול, של שני משחקי גביע המדינה שנערכו. בני יהודה והפועל עפולה נפרדו בתיקו 1, ומכבי תל אביב, שאירחה את בני סכנין, נפרדו בתיקו 0. נגיד שבני יהודה ומכבי תל אביב עלו לשלב הבא. והיום, עוד שני משחקים, הפועל חדרה מול מם סמך כפר קסם. משחק פתוח, למה מם סמך כפר קסם, אם אתה זוכר, יניב, הדיחה את קריית שמונה. אם אני לא טועה בסיבוב הקודם, ואו המשחק השני, מכבי פתח תקווה מול מכבי נתניה, משחק ליגת העל, חזק. נתניה טובה יותר. בדיוק, אבל אתה יודע, גביע זה גביע. ספר לי על זה. בדיוק, כן, אני אומר לך, גביע זה גביע, אה? נו, בלי נקודות רגישות, תמשיך. יאללה, בואו נעבור כותרת קצת ממכבי חיפה. אז במכבי חיפה יפתחו את החוזה של נטע לוי. במועדון מתכוונים לשדרג ולהאריך את החוזה של הקפטן המוערך. בנוסף, ירדן שואה נמצא בתמונת ההרכב לקראת סכנין, זה בטח אתה אוהב לשמוע. עוד מישהו מהמערכת, גורם במכבי חיפה, התבטא ואמר, בטוחים שירדן עוד יכבוש הרבה הרבה שערים, המערכת... מקווים. המערכת עוטפת אותו ומרגיעה, ככה נמסר ממכבי חיפה. יפה, יפה. בהפועל חיפה, ינסו להאריך חוזה לגולדנברג ולסויסטד. יפה.
נקווה שגם להם זה ילך. נעבור קצת לכותרות מהעולם, אז רק נגיד שבל על התנועה המגונה שהוא עשה אחרי הפנדל לא יענש, ואיסקו לא יהיה בסגל לקראת המשחק היום. לעומת זאת, סולארי ואיסקו זה לא הולך ביחד. לא הולך, משהו שם לא מתחבר. נגיד שמסי יהיה בהרכב היום של ברצלונה, ואני חושב שהכותרת הכי מעניינת היום, אני שם בצד רגע את הספורט, אני אוהב דברים לפעמים שלא קשורים לספורט. זה המפגש שהיה לפני מספר דקות, אולי עדיין נערך בדקות אלה, בין הנשיא דונלד טראמפ לשליט צפון קוריאה, קים ג'ונג און. ואני יודע ששניהם אתה אוהב אותם מאוד, אתה אוהב את השיגונות של כל אחד. שניהם מטורפים. השאלה, מה אמור לצאת ששני אנשים כאלה נפגשים באותו חדר? הם אמורים להיפגש ל-20 דקות בארבע עיניים, ובערב יאכלו גם ארוחת ערב. זה סוג המפגשים שהכל יכול להיות. בדיוק. או בנשיקות וחיבוקים, או במלחמת עולם. יכול להיות גם מכות באמצע החדר, אתה יודע, זה הכל יכול להיות. מלחמת עולם גם, זה יכול להסתיים בזה. טוב. זהו. יפה. זה הכותרות להיום. תודה רבה לך, בן. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. המומחים. קו פתוח לשאלות שלכם. וביום שישי יתערכו באולפן מומחי האקדמית גליל מערבי. אבינועם לזהרוב, מנכ"ל האקדמית גליל מערבי, ודוקטור אוז גוטרמן, ראש התמחות משאבי אנוש בבית הספר לניהול, אשר ישוחחו ויענו לשאלות המאזינים בנושא שוק התעסוקה, איך הסטודנטים יכולים להיות צעד אחד לפני כולם כאשר הם יוצאים לשוק העבודה. המומחים, ברדיו חיפה, שישי, 9:00. נו, מהר, לפני שיגמר. מחסני השוק. סטייק אנטריקוט טריים עצם, 79 שקלים ו-90 לקילוגרם. מניפת אנטריקוט דק דק אל גאוצ'ו, 2 ב-25 שקלים. קטשופ איינץ, ענק במיוחד, קילו 35 ב-15 שקלים. כפוף לתקנון. מחסני השוק. להתעורר מול התבור בתוך וילה מפנקת עם גינה מרווחת בשכונה פסטורלית עם שכנים כמוך. עכשיו אפשר להגשים חלום על וילה בכפר תבור החל מ-1,679,000 שקלים. מור קרמים, כוכבית 8707. האחריות הטובה בעולם באחריות, רק באביס מחירת רכב. קונים רכב במחיר שאסור לפספס ונהנים מאביס פרימיום, אחריות מורחבת הכי מקיפה שיש. לפרטים נוספים חייגו כוכבית 5326. שלום, כאן פימה מראיתי הפירמה. מבצע זה לא מילה, חיסול מלאי, סלונים, 100% אור, תוצרת איטליה עם תעודות בחצי מחיר. פינות אוכל, מזנונים, חדרי שינה, בהנחות ענק. ראיתי הפירמה, מקלף 26 ומרקוני 13 צ'ק פוסט חיפה. בלי טריקים ובלי שטיקים. המבורגר אפשר למצוא גם במפגש הורים בגן, ליד המפרום שוקולד. ארטבורגר אפשר למצוא רק במוזס. או למוזס. ועכשיו באביס מחירת רכב, טויוטה קורולה 2015, החל מ-59,900 שקלים. וגם אביס פרימיום, אחריות מורחבת הכי מקיפה שיש. לפרטים נוספים חייגו כוכבית 5326. ג'נסיס דיגיטל אייד של דוקטור פישר, הדור החדש של קרם הפנים המעניק גם לחות אופטימלית וגם הגנה מרבית מקרינת השמש ומקרינת מסקים. עכשיו במחיר הכרות, רק 99.90 שקלים. ג'נסיס דיגיטל אייד של דוקטור פישר, זה בדוק. ובכן, אני בשידור בקו 2 של המטרונית, מדווח על השיפור בקו... סליחה, זה ברדיו? גברתי, אם אפשר בלי הפרעות. אבל זה רדיו? לא, זה המטרונית, נוסעת בלי הפרעות. קו 2 של המטרונית מדבר גלים ועד קריית התא, מעכשיו ללא הפרעות, בנתיב נסיעה יהודי. מ-28 בפברואר נוסעים מהר יותר. שימו לב לשינויים במסלול ולתחנות החדשות, וזכרו לתקף לפני כל נסיעה. פרטים באתר יפה נוף, משרד התחבורה. שלום, כשחקן טוב ומעולה, אני משקיע מעצמי 100% בכל תפקיד. מצד שני, אני מצפה שישקיעו בחזרה. מה לעשות? אני רגיל מהבנק שלי שמשקיעים בי. הבנק הבינלאומי משקיע בכם, גם בחשבון העסקי וגם בחשבון הפרטי. ועכשיו, הטבה ייחודית בפתיחת חשבון עסקי ומענק בפתיחת חשבון גולד פרטי. לפרטים כוכבית 2354. כפוף לתנאי הבנק. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, אנחנו עם האוהדים שלנו. אלן מור, מה קורה?
אהלן ימי, צהריים טובים. צהריים טובים. תראה, אני שמעתי מקודם את טל בנים. כן. ובאמת קטונתי, אני עוד מכבי חיפה כמובן. באמת קטונתי טל, שחקן עבר, מוערך ומאמן. ואיש מקצוע יחד עם זאת, אין לי מושג על מה הוא מדבר. אוקיי, תסביר מה נעשתו. ושמעתי אותו איזה 3-4 דקות בכולל מדבר. כן. לא יודע, באמת שאין לי מושג על מה הוא מדבר. מה לא אהבת? תסביר לי. מכבי חיפה עוברת 8 שנים קטסטרופליות ברמה המקצועית. נכון. עשית ההבלחה של הגביע ואף אחד פה לא מרוצה. השנה התחילה עוד הפעם קטסטרופה. 3 בדרבי, 3 ממכבי תל אביב. בוא אל תזכיר לי את זה, אנחנו מודעים לקטסטרופה שהייתה. מרקו הגיע, הפך את הקרה על פיה. למה? להפך, זה חשוב להזכיר. כדי שנבין מאיפה באנו ולאן הגענו עכשיו. אז קודם כל, מה שאתה אומר, אני אמרתי לטל בפירוש, אותו דבר. אני באמת, אני אומר לך את האמת, אני לא מבין כאילו זה... לא, אני חושב שטל הסתכל על התמונה יותר גדולה. הוא דיבר על מכבי חיפה הגדולה לפי העיניים שלו, ואני הסברתי לו בדיון שהיינו, אמרתי לו בפירוש, טל, תקשיב, אתה צודק, מכבי חיפה צריכה להיות דורסת וצריכה להיות במקום אחר, אבל בשנים האחרונות, כל מה שעברנו וכל מה שקרה פה, בדרך שאנחנו נמצאים בה היום, וואלה, אני לא יכול לבוא בתונות. זה הראייה שלי, אולי גם שלך. אני לא יודע איך בן אדם, כאילו שהוא איש כדורגל, ב-DNA שלו כמו טל בנין יכול להסתכל בעיניים שלו על מכבי חיפה הגדולה ברמה הריאלית, כאילו נכון להיום מכבי חיפה עברה קיבלה כפות כאילו סתירות מכל הכיוונים בוקסים וזה כבר לא מכבי חיפה הגדולה אתה מבין? נכון. ומכבי חיפה היום נמצאת במצב אחר אני גם שמעתי אותו מעביר ביקורת על הסגל הוא אמר שאם אנחנו נגיע למקום לאירופה אז סביר להניח שעונה הבאה יפתחו את העונה עם הסגל הזה ויכול להיות שיהיו עוד הפעם בעיות אני רק רוצה להזכיר לו שמכבי חיפה הייתה במקום 10 מור, מור, רגע, מור, רק שנייה. קודם כל, הכל יכול להיות. אין פה גרנטי לכלום. אתה יכול שנה הבאה להגיע לאירופה בעזרת השם ולפתוח את הליגה, והדברים לא יספיקו לך. אתה מסכים איתי? זה ברור. יפה, אז אני חושב שלזה טל התכוון. אני לא חושב שהוא עלה לשידור והעביר ביקורת על הדברים הטובים שקורים עכשיו. הוא פשוט התכוון... אני אומר לך את זה, איך שהוא מדבר, סליחה שאני אומר את זה, הוא מנותק מהמציאות. אני אסביר לך גם למה, כי מכבי חיפה, כמו שאמרתי לך מקודם, קיבלה כפות מכל הכיוונים. וגם באותו דרבי ספציפית, אנחנו מדברים על מרקו בלבול, שהגיע לדרבי שבשלוש מתוך הארבע דרבים האחרונים, מכבי חיפה חטפה שלישיות מהפועל. כן, אבל עצור שנייה, מור, עצור. קודם כל, טל בנין זכותו להגיד מה שהוא רוצה, ואנחנו אוהבים אותו ומכבדים אותו, והכל בסדר. כל אחד ודעתו, וזה יפה. אבל לגבי הדרבי ספציפי הזה, גם אני הייתי מוכזב שלא ניצחנו. שלא באנו בצורה אחרת. אז אנחנו יכולים לדבר מה היה לפני חודש, חודשיים, שלושה, לפני שנתיים ושלושה, אבל די, אנחנו במקום אחר. הציפייה שלי הייתה לעלות בצורה אחרת ונצח את הדרבי הזה. זו הידעתי, אתה לא ציפית לזה? אני גם בתור אוהד מאוד מאוד רציתי, מעבר לציפייה, מאוד מאוד רציתי שמכבי חיפה תחזיר טיפה. ברור, יש רצון לחוד ויש מציאות לחוד, אבל גם במציאות אני חושב שיכולנו לעשות את זה. כן. אי אפשר, בתור מאמן מכבי חיפה, אני כאחד שמסתכל כאילו מהצד על מאמן מכבי חיפה ועל כל המערכת, ואני בטוח שגם לשחקנים זה היה איפשהו בפנים, ישב להם הדרבים האחרונים בראש. אני רוצה רק גם להגיד לך שלפני הדרבי יצא לי לשבת בבית ולראות את הדרבי הקודם, של הסיבוב הקודם. Okay. וגם בדרבי הקודם, מכבי חיפה שלטה, אני נשבע לך, אני ללא עוררין, והפועל חיפה הקצה אותם 3 פעמים. אז כאילו, גם ששמעתי את מרקו בלבול במסיבת עיתונאים, ידעתי שזה מה שהוא הולך לעשות. אבל תראה, מור, אני חייב להגיד לך משהו. אתה צודק במה שאתה אומר, אבל תבין, התקופה היא אחרת. באנו לדרבי הקודם אחרת. התמונה השתנתה, היוצרות השתנו, הכל מתנהל אחרת כרגע. אני עדיין בדעה שאם מרקו היה מעיז יותר, וואלה, הוא יכל לנצח את הדרבי הזה. אבל זה שמכבי חיפה לא הפסידה ב9 משחקים וניצחה מתוכם 4 או 5, זה לא אומר שהתקופה לגמרי השתנתה. עדיין צריך לנקוט במשנה זהירות. קודם כל, ברגע שאתה משחק עם 3 בלמים, אז נכון שאתה משחק בהכי זהיר שיכול להיות, ואני אוהב את זה שמכבי חיפה זהירה ושומרת על עצמה בצורה הטובה ביותר, אבל אתה גם לא יכול לקחת את זה, את העובדה שזה שלא ניצחנו, הרבה אנשים התאכזבו. לא, גם אני ברמה מסוימת... אבל מנגד, זה לא לוקח לרגע מזה שאנחנו פרגנים למרקו על כל המפח שהוא עשה. אז נכון, מרקו עשה מהפח ופרגנו, אבל במשחק הספציפי הזה, וואלה אחי, אני רציתי לנצח. האמנתי שאפשר לבוא לנצח. יניב, בצורה אבסורדית מסוימת בוא נשים רגע את מרקו בצד ונסתכל על מכבי חיפה כקבוצה. למכבי חיפה מגיע קרדיט על כל הניצחונות וכל השינוי שהיה במועדון. יחד עם זאת, אי אפשר להתעלם מזה שמכבי חיפה ברמה המנטלית היא עדיין לא איפה שאנחנו רוצים שהיא תהיה. יש עוד, צריך עוד כמה משחקים. הרבה דברים לא במקום שאנחנו רוצים שמכבי חיפה תהיה, ומכבי חיפה עוד יש לה מה לשפר ולהתקדם בשביל להחזיר עטרה ליושנה, זה ברור לנו. אני אומר לך, ואני יודע את זה בוודאות,
שאחרי שעומרי גלאזר נתפס לו אגב בחימום, שנייה לפני תחילת המשחק, הצוות המקצועי של מכבי חיפה, כולם שם, אני לא רוצה כאילו, ממש כאילו, היו בסרטים על זה. ממש ממש ממש, אני אומר... קודם כל, אני לא יודע מאיפה אתה יודע, ואני לא יודע אם מדבר איתך ומספר לך את הדברים האלה, הכל בסדר. אני חייב להגיד לך רק דבר אחד, ברור. ברור שאנשים קצת ילחצו, כי עם כל הכבוד, גיל אופק לא סירק תקופה מאוד מאוד ארוכה, וזה לא היה פשוט, והאמת היא הוא עלה כמו גבר ונתן ביטחון לכולם, והכל בסדר. לא הייתה לו גם הרבה עבודה, אבל בגדול, אני רוצה שתבין את הנקודה שלי. מכבי חיפה, ואנחנו צריכים לסיים כי גברון היא על הקו הרבה זמן, מכבי חיפה שינתה את פניה, מכבי חיפה במקום אחר. אני מאוד מאמין במרקו בלבול, אני מאוד אוהב את מרקו בלבול, את הדרך שלו, את מה שהוא עשה. אני מבחינתי שהילדים האלה משחקים, אל תשכח, אני ישבתי פה שהוא פה חבורה של הולנדים, וצעקתי מהפכת צעירים, מועדים שלחו הודעות וצחקו עליי. פרשנים ישבו פה ואמרו לא רואים מבוש ירוק, והיום יש לך קפטן מוביל ויש לך חבר'ה צעירים מובילים. אלה דברים שאני צעקתי שעוד אתם אמרתם לי יש פה הולנדים תותחים. אבל עזוב, זה כבר לא לעכשיו, לא בא לי להתעצבן, באתי היום רגוע. אני חייב להגיד לך שאני מהדרבי הזה יצאתי מאוכזב, וזו זכותי המלאה. מור, אני נהניתי. לא, ברור, גם אני יצאתי מאוכזב, יחד עם זאת אני אומר לך, מור במשפט, אופרי ערד, כן, במשפט אחרון, אופרי ערד, נטע לביא, כל החבר'ה הצעירים, במצב נתון שמכבי חיפה בעזרת השם תבריא את עצמה לחלוטין מבחינה מנטלית, יכולים להוביל את הקבוצה הזאת לאליפות. ברור, אני מה לא זה, מחדל. אני אמרתי את זה שישבו פה הלך וכל מיני רוטן ושלחו פה הודעות. כל העולם שלח פה הודעות, אמרו לי אסור, הם לא טובים, עזוב. מור, וואלה, תקשיב, תקשר גם מחר, אני חייב לדבר איתך, פשוט לא נעים לי, רוני, אתה חייב. ביי, מור. רוני, מה קורה? היי, שלום יניב. מה נשמע? בסדר ידידי, מה שלומך? מצוין, מה קורה? רציתי, בהמשך לדברים של טל בנין. כן. אני דווקא הולך עם טל בנין אני. אוקיי. תראה, הוא צדק, הוא צדק. הלכנו, היה משחק דרבי ביום, ביום שני. כן. כל השבוע האוהדים הייתה התרגשות, ורדיו חיפה היה גם הוא הביא לנו את כל הדברים כל השבוע. והגענו למשחק, והקהל היה סמל שערים לכדורגל אטרקטיבי, ומה שקיבלנו זה פשוט כדורגל שמרני, מרקו בלבול, הוא היה מקובע, משחק אנמי, לא יצירתי, ממש פחדנות. אוקיי. אז עכשיו אני בעד השיטה של 5-3-2, אבל פשוט הפעם מרקו לצערי תאר עם השחקנים בשיטה הזאת. פשוט למה עברו לשיטה 5-3-2? תראה, אני יכול להגיד לך שיטת שלושת הבלמים מהרגע שהגיע למרקו למכבי חיפה, מבחינתי הצילה את הקבוצה, עצבה את הקבוצה, מכבי חיפה נראית אחרת לחלוטין. נכון שבדרבי ציפינו לקצת יותר העזה מצידו של מרקו, רצינו לראות את זה קצת אחרת, אבל לא ראינו. ובאיזשהו מקום בתקופה הזאת שמכבי חיפה עוברת, ולמקום שהיא הולכת בו, ואיפה שהיא נמצאת היום, אני חושב שמרקו לקח את הקבוצה למקום אחר, אבל מנגד, גם אפשר להעביר ביקורת, ולהגיד שרצינו לראות את הדברים קצת שונה. את הדברים קצת שונים, כי לא ראינו כדורגל בדרבי הזה. בוא נשמע, סליחה על הביטוי, הדרבי מגיל. אתה יושב 90 דקות ולא רואה כלום, לא מפה ולא מפה. זכותם של האוהדים, ושל הפרשנים, של הכתבים, לא יודע של מי. וואלה, להתבאס. והתבאסנו. תראה, גם אנחנו התבאסנו, אבל כל העניין, אני מאוד מורזף. תראה, מרקו, הוא בא שני צעדים קדימה, צעד אחורה. אני לא יודע, אני אגיד לך משהו, רוני, אני חייב להגיד, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה צעד אחורה. אם נבוא להגיד, בגלל שהדרבי הזה לא ניצחנו אותו, זה צעד אחורה. אולי הציפייה הייתה לא, כל כך גדולה. לא יודע אם זה צעד אחורה. זה ראית את זה כבר, נגיד, התחיל כבר קצת, נגיד, רעננה, קצת, לפני זה... אז אתה לא מרוצה ממה שעושה מרקו, רוני, תסביר לי. אני קודם כל מרוצה מהמאמן, אבל למה אני חושש? עכשיו יגיע הפלייאוף העליון, בעזרת השם, ובפלייאוף העליון יגיעו פה לסמי עופר, מכבי תל אביב, מכבי נתניה, בני יהודה, באר שבע. נכון. קבוצות חזקות, אז מה יקרה? רוני, אני רוצה להגיד לך איך אני רואה את הדברים, אנחנו נצטרך לסיים, כי בר איתנו על הקו. אני רואה את הדברים בתמונה יותר גדולה. אני חושב שמרקו בלבול השנה, הרווח הגדול שלו יהיה אם הוא יבנה בסיס נכון וטוב לשנה הבאה. להבריא את המועדון, ואני אומר להבריא, ואני אומר את זה בלי פחד, להבריא את המועדון זה לא ביום אחד. ועל מרקו בלבול מוטל משימה ענקית על הכתפיים, לא רק לעשות פלייאוף עליון טוב, ואני מקווה שהוא יעשה, להכין את הקבוצה כמו שצריך לשנה הבאה, שאני ואתה לא נשב פה בינואר, ונהיה 15 נקודות ממקום ראשון. וזה לא קורה ביום, וזה לא קורה ביומיים. מרקו מודע לבעיות, מודע למה שקורה במכבי חיפה. אז נכון שאנחנו מדי משחק
נשב פה ונביע את דעתנו. יותר טוב, פחות טוב, אבל אני רוצה להסתכל על התמונה הגדולה. אני רוצה לראות את החבר'ה הצעירים האלה, מה מרקו משלב סביבם. מה מרקו עושה במערכת מסביב למערכת, לא לשכוח. יש מסביב למערכת דברים שצריך לסדר. זה לא דרבי כזה או אחר, נכון? הדרבי הוא סופר חשוב. והמשחק הבא נגד סכנין בשעה 4 בסמי עופר הוא סופר חשוב, אבל בסופו של דבר צריך להסתכל על התמונה הגדולה. התמונה הגדולה שבשנה הבאה תהיה למכבי חיפה קבוצה ראויה שרצה לאליפות, שמתמודדת על כל התארים, קבוצה שרצה קדימה. כי אף אחד, אני לא יהיה מוכן בינואר להיות 12 נקודות ממקום ראשון. רוני, אני חייב סיים. אני מודה לך. תודה רוני. תודה רבה. בר, מה העניינים? שלום יניב, מה שלומך? וואלה, במהירות, חייבים, בר, אני מצטער, גלשתי קצת, כן. קודם כל, כבוד גדול לדבר איתך, אבל נעשה את זה מהר. תודה, כן, בר. קודם כל על הדרבי. כן. אני שמעתי את השיחות, ושמעתי את הפאנל, ושמעתי את התוכנות שלך אתמול, אבל אני חושב שזה לא הגיוני שמכבי חיפה, דווקא כשהיא בפורמה טובה, ודווקא כשמשחקים נגד הפועל חיפה, שהיא בתקופה פחות טובה, נפתח בדרבי, אחרי שאנשים פינו יום שלם ובאו מהעבודה עם ארבעה בלמים, מגן, שלושה קשרים אחוריים, קשר וחלוץ. מעבר לזה שמכבי חיפה לא יכולה לבוא ולקרוא אותם 4-5-0 כמו שאמרתם, אבל אני חושב שזה מעיד משהו על מה היו המחשבות לפני המשחק, ואותי כאוהד שהיה במגרש, יחזב מאוד לראות. שמע, גם אותנו. אני גם אמרתי איך שראיתי את ההרכב. זה ברור לחלוטין. את כולנו זה יחזב בגלל שמוקר. אני לא אגיד לך שהיה עדיף לשחק את כפי ולהפסיד, אבל מבחינתי התיקו הזה היה כואב. תראה, לאו דווקא שאתה משחק את כפי אתה צריך להפסיד. זה גם היה נורא משעמם, זה לא היה איזה משחק מעניין. היה דרבי על הפנים, אין ספק. היה דרבי. עכשיו, דבר שני שרציתי לדבר זה על קרים פרי. שמעתי את הפאנל ממש אחרי המשחק, ואמרו אנשים, הוא יקר, הוא דורש הרבה כסף. אני חושב שזה שחקן שחייב להשאיר, זה שחקן שבגללו אנשים באים למגרס לראות כדורגל. אני מסכים איתך לחלוטין. אני חושב ששנים לא היה פה כזה... לא היה. כזה שחקן שהציט את האוהדים, אולי מאז רובן ראיוס. אמת, אמת. מסכים איתך. ואני חושב שזה שחקן שחייב להשאיר במועדון. אני חושב שבאיזשהו מקום, אני לא יודע, יכול להיות שזה יותר תלוי בו. קודם כל אני רוצה... תראה, זה תלוי בו זה בטוח, אבל אני חושב שמבחינה כספית, מה שהוא ירצה, אנחנו צריכים לעשות מה שאפשר כדי להשאיר אותו, כי זה לדעתי... בר, אני מסכים איתך. שבשבילו אנשים קונים הם קונים בכרטיס... לא, גם מעבר למה שקונים, אני חושב שהקבוצה זקוקה לכוכב כדורגל. וואלה, שמע, בא לנו, בא לי שיהיה פה איזה כוכב כדורגל, שכל פעם שהוא קבל את הכדור, אנשים יעמדו לראות מה הוא עושה עם הכדור ברגליים שלו. שחקן כזה שאפשר לבנות את הקבוצה, ושהוא ייקח אותנו קדימה, ביחד עם איזשהו גרעין ישראלי טוב... ומוכשר. בר, תודה רבה לך. אני מקווה מאוד שהוא יישאר פה שנה הבאה. תודה, בר, תודה. וואו, זה הלך היום על 200. מה קורה, בן? מה? שמע, אני חייב להגיד משהו על השיר הזה של אופר לוי, האחד והיחיד. זאת פעם שנייה שבוע שאנחנו מסיימים עם אופר לוי. אגב, אתמול הייתי בדרך לכדורגל ושמענו אותו אני ואורן פלש בדרך, אבל אבירם שמע ששמעתי אותו, אז הוא חייב לשים אותו היום בסיום התוכנית, אז אבירם, השיר הזה בשבילך. למי אנחנו מקדישים את השיר? קודם כל, תשמע, אוויר המויאל בחר אותו, אז אנחנו מקדישים אותו, לא? אבל אתם יודעים, יום חורפי היום. זה גשם, לא נעים. לכל אלה שרוצים קצת להתחבק בכיף. יאללה, אפשר להקדיש להם? כן. יאללה, אז אנחנו מקדישים לכל מי שמאזין לנו עכשיו. נכון, נכון. חברים יקרים, אנחנו צריכים לסיים. אני מודה לכם על... לכל מי שעלה לשידור, לכל מי שלא הספיק. תודה רבה לבן פורט, שוואלה עבד וקראת עצמו. עמית, תודה רבה לך. אוויר המויאל, שמע, היום... באמת היית בסדר. דדון, אני מקווה שתתעורר, למה אתה אפילו לא, אתה אפילו לא מחייך אליי, אתה יודע? אני לא יכול להבין את זה, איך אני יושב פה כל יום במשך שעה, ואתה... טוב, אז עזוב, נדבר על זה כבר. חברים, תודה רבה לכם, ניפגש מחר. המשך יום נעים. איך מאושר בלעדייך אבוד מול ביתך עומד